אוקיי, אז מה מצליח דברים? כאן בית בוי טבעי והמהלכים עם עוד סרטון חדש בערוץ. היום אני הולך לעשות את המזלי בסיקס טרנוסקופ, שזה בעצם קפיצה ובום ירייה. עם מאופ, כמובן, נותן עוד קצת רק... אוקיי, יש פה ישראלי, יא רמאי. אוקיי, הוא שמע אותך, הוא אשכרה, יש פה ישראלי. הלו, גבר. הגיע זמן ארדן, אני ישראלי אחי. מה הולך? אוקיי, הוא אשכרה ישראלי. אתה יודע שעכשיו אני בסרטון בערוץ? shut the fuck up, shut the fuck up, shut the fuck up, shut the אחי, fuck אני up, בסרטון בערוץ, חבל שאין לך מיק, היית מדבר. shut the fuck up, shut the היום אני הולך, חברים, היום אני הולך בעצם לעשות סיקסטרנוסקופ. יאללה. סתום את הפה, ברמן! אוקיי, יאללה, יוספי אחרון. נקנה את הפאקינג... וואט? אוקיי, אני מולך. אוקיי, סיקסטרנוסקופ, אני מגיע. אוקיי, זה לא הצלחתי עכשיו. אוקיי, יש כאן בן אדם. סתם, אני אעשה סיקסטרנוסקופ יפה. חברים, אני חייב סיקסטרנוסקופ. עשיתי... עכשיו... What the... מה? are you serious? סיקסטרנוסקופ! מילה, חברים. למה אני מצלם סרטון בדט מאץ'? סתם, להראות להם איך אני עושה סיקסטרנוסקופ, גבר. הייתי חושב אם היה כאן בן אדם מבטיח הייתי רואה אותו. אוקיי, נביא פונוקס הזה. אוקיי, יש לי סיקסטרנוסקופ אחד בינתיים. אני צריך להגיע למינימום ל10. שאלה פאקינג! לא עשיתי סיקסטרנוסקופ, נו באמת. רילי. רילי נגה. אוקיי. זה סיקסטרנוסקופ בצ'אט, מבטיח. תראי סיקסטרנוסקופ, אני מגיע. סיקסטרנוסקופ. אנא מפומוקס הזה זבל. הרגו אותי 8 פעמים, נו מה הם רוצים? אחלה, הצלחתי גוסמק. יאללה, סיקסטרנוסקופ, אני מגיע. חברים, זה בטעות עשיתי נוסקופ, סורי. איזה מעצבן. למה אתה הורג אותי? למה? אני בפאקינג סטון. טריפ דאון. אני עכשיו ירוג אותך, אחי. הגיע זמן ארדן. נראה את האינבנטורי שלו. אחי, אין לך כלום, אחי, יש לי נייף, אתה יודע? תכתוב להם בצ'אט איזה ערוץ יש לי, טוב או לא? למרות שלא ראית, אבל תזרום. No way! No! וואי! אומייגאש. אחי, רגע, שומע אחי, איך הערוץ שלי? תכתוב להם, טוב או לא? No way, אני חייב להספר. אוקיי אחי. כן, אתה, לא, יש כאן עוד ישראלי? טוב או לא? ערוץ. ככה אתה. לא. אוקיי, לא יצא. אוקיי, תודה רבה. רשות נוסקופ. אל תדאג. בלק קרוד. I have the noscope 960.
או! נו ווי! חייב להציע חברים. לא יותר. 360 now scope. אך! יואו! שמתם! לא! מה עשיתי פה? יואו חברים, זה היה סנטים. נשבר פעם עשיתי לא... איזה סקור מגעיל. מה אתם רוצים? אופלה, אני יכול להשיג כאן נורסקופ יפה, בוא נגיד ככה. איה, דפקתי לך עוד להשיג נורסקופ לגבה. לא! חשבתי שזה נקודה. סיקס נורסקופ! אומייגאד! No way. 5 נורסקופים ככה. למה? אני מעניין. שוב שאתה הורגתי ככה. No way! ראית את זה אחי? דפקתי לך ולחבר שלך האוטיסט הזה וולבנק. בנוסקו! What the fuck you do, shut up! No fucking way! דקה... וופלה! No way. No fucking way. אוקיי, מורים, מקווה שנהנתם בסרטון הזה, פרגנו לסייק אם אתם עדיין לא שומעים. נפגש בפרק הבא. יאללה ביי.